הכל מעולה, אמא, הגעתי. שנייה אני יוצא. רק יראו אותי, פה, מתקבלת. מי יכול עליי? אני הכי מוכשר, יפה, כוכב. לא רק שאני אתקבל, גם בטח שנו את השם של ההרכב ולא פתים אותי. אולי אני אעשה את זה כבר עכשיו. אהלן, כאן זה הבחינות לאופה, אל תדאג, זה לא יכול להיות מהיר, אין מצב שלא יקבלו אותי. אני ביררתי לבוחנים והבאתי להם דונאטס, בדיוק כמו שטובים. למדתי את כל השירים ב4 שפות שונות, והשגתי המלצות מכוכבי הופה המקוריים. אתה מבין? הם היו הדבר הכי גדול במדינה, ואתה יודע על מי הם המליצו? עליי. אז, בחינות זה כאן? כן. לא. ראיתי שלט קילומטר לשם? שם? תודה רבה. אהלן, תגיד, אתה יודע איפה זה הבחינות לאופה? אחי, איזה חלום זה אופה. כן, חלום, שחבל שלא יתגשם. זו תחרות ממש קשה, יש רק 3 מקומות, ובשביל לנצח מתמודדים כמוני, אתה חייב להיות ממש מוכשר. שמע, אני שר די טוב, מנגן. מאמין שיש לי סיכוי. גם דודה שלי אמרה לי ששווה לי להיבחן לזה, והיא מבינה, היא הרי המפיקה של הופה. דודה שלך היא המפיקה של הופה. כן. אתה יודע מה? אני ראיתי איזה שלט של אודישנים, קילומטר לשם. אבל שם הים. כן, כן, האודישנים הם על הסירה. סירה. תודה. הופה, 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 היי. שיר איתנו את ההופה, הופה. הוא רקדן בלאומי, כוכב. מבחן הבא! היי, תגיד, נוסיף. מקום מאוד מוזר לבחינות. אני נבחן לתפקיד הופה, לא לתפקיד בת הים הקטנה. רגע. כן, בבקשה. מי אתה ומה הכנת לנו? נעים מאוד, אני טימותי, והכנתי לכם את השיר הנהדר, טימותי היי. הופה היי. מוזיקה! הופה, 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 הופה היי. שיר איתנו את ההופה, הופה היי. כשאתה עצוב כל כך, צא לדרך אל תשכח. שיר איתנו את ההופה, הופה היי. אני כאן לבחינות לאופה היי. הבחינות? מצטער, טומטומי הוא הנבחן האחרון. טימותי. כן. זה בשבילכם, לבריאות. תודה רבה, אבל אין יותר אודישנים. אבל הוא רימה! הוא עבד עליי, אני אמור להיות הנבחן האחרון. אני אמור להיות הנבחן האחרון. זהו, הוא עבד עליי, אני גם אמור להיבחן. גם אני אמורה להיבחן. בגללך נשכו אותי דגים. בגללך יש לי חול בנעליים. בגללך... סוזו, זאת הבחינה שלי. יש כאן כוכב שצריך להיוולד. מוזיקה. הופה, לא הרגשנו איך הזמן עובר. הופה, היי, צריך ללכת למקום אחר. סוף למסיבה, ומי שכאן היה, את ההופה, היי, בקול ישיר איתנו. הופה, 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 היי. שיר איתנו את ההופה, הופה, היי. כשאתה עצוב כל כך, צא לדרך אל תשכח. שיר איתנו את ההופה, הופה, היי. את ההופה, היי. וואו! אתם. התקבלתם! יש, ידעת! רגע, שלושתנו? כן. יס! מגניב. קול. מדליק. בחרו צבע שמתאים לעיניים שלי. עכשיו רק צריך שיחליפו את הריפוד לצבע שיתאים לשיער. רכב גדול צורך דלק. בדיוק איפה יש פה תחנות דלק בסביבה. רגע, אני עושה סלפי עם אבן, הוכחה שאני בהופה היי. שלום. היי, נעים מאוד, אני טימותי ואני אשמח להכיר. עכשיו אני מדברת. מזל טוב להופה חדשים! טימותי, יונתן,
האחיין של המפיקה. כן. אני מעיין. שדודה שלי המפיקה, זה לא אומר מנהלת הלהקה. אני הולכת להיות אחראית על הסדר, על הארגון, ההופעות, לעלות לשיר במקומכם במידה ושכחתם להגיע להופעה. מה? בקיצור, נבחרתם. עכשיו מתחילה העבודה. להכיר, להתאמן, להתחבר, להפוך ללהקה אמיתית. זאת עבודה מאוד קשה, שלוקחת שנים, אבל לכם יש רק 4 ימים. מה? קבעתי הופעה לעוד 4 ימים. אולי נביא פתק שאנחנו חולים ונבטל? טוב, יש לי תוכנית, בסדר? אני מכיר את כל השירים, אז אני אשיר, ואתם תעשו בכאילו. אני נולדתי לככב. תנו לי את הבמה ואתם תעמדו בצד עם הגיטרה. היי, חבר'ה, תעצרו. אתם להקה, אתם לא מתחרים. אתם שלושתכם הופה איי. תקשיבו לי ותקשיבו לי טוב. אם אתם תהיו מאוחדים, תתחשבו ותחשבו על הופה איי ולא על עצמכם, השמיים הם הגבול, ואתם יכולים לעשות את זה אפילו ב4 ימים. אוקיי, צריך לצאת לדרך. אז מי מתנדב לנהוג? אני יודעת, הרבה יותר כיף לישון, אבל... בשביל הלהקה. את הדוגמה לכולם נוטים אותי, כל הכבוד. אתם יודעים מה? כל אחד ייתן מעצמו. ויהיה קצת כמו טימותי, ויחשוב על הלהקה, לאן הוא נוסע? פשוט נוסע. בלעדינו, היי! מצטער. להקה. ועכשיו אנחנו להקה. ולא סתם, אנחנו... הופה! היי! היי. היי! אז לאן נוסעים? למקום שבו הכל התחיל. ואיפה הכל התחילו? ממש כאן. עצור! Opa, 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 opa,